רגע מבצעים גיבוי של הטלפון הישן לטלפון החדש של רינה, וזה כרגע ייקח סדר גודל סך הכל שעתיים וחצי, חצי שעה כבר עברה. אנחנו יושבים פה בארומה, והסיבה לכך שזה כל כך הרבה זמן בגלל שלא בוצעה מחיקה של סרטוני וידאו. אז אני ממליץ לכולם, תמחקו מדי יום סרטוני וידאו, לא את הכישורים לסרטון וידאו, רק סרטונים עצמם שהם קבצים כבדים והם גם מעיטים את פעולת הטלפון. בהצלחה.